שאלתך. שאלתי, מה אתה חושב על לכבד, מה זה לכבד את עצמך? מה זה שבן אדם בעצם אומר, אני מכבד את עצמך? מה הכוונה? עכשיו, רק צריך להסביר את ההקשר. לא, אבל זה מה שאמרתי, צריך להסביר את ההקשר. אתה אומר, תכבד את עצמך, אני אומר שאתה רוצה שהחברה, הסביבה, יחדו אותך, כאילו, כשאתה משהו. אנחנו מדברים בהקשר אחר, אני מסביר לך. תכבד את עצמך, הכוונה תהיה רציני, אם אתה רוצה, אבל לפחות, גם אם אתה לא רוצה תהיה רציני. עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא, בן אדם, מצד אחד, הוא כאילו רוצה, מצד שני, הוא לא מכבד את עצמו ללכת עד הסוף עם מה שהוא רוצה. עכשיו, שזה בסדר. זה לא בסדר. כי לא בא לו ללכת עד הסוף, בא לו לרצות ולא ללכת עד הסוף. אבל הוא לא מכבד את עצמו בזה שהוא ממשיך לקטר עד שהוא לא מגיע, זה הפשע. אתה לא רוצה, אתה רוצה לרצות, לגיטימי. תכבד את עצמך, תלך עם זה עד הסוף. לא, אין לי כוח, אוקיי, לגיטימי. אבל מה אתה מתלונן שאתה לא מגיע? אתה לא הולך עם זה עד הסוף. אז זהו, אז עד הסוף הזה, בוא נקבל את עד הסוף הזה, בוא נתקדם לעניין הזה. הבנתי? מה זה עד הסוף? עד הסוף, איזה סוף? של מי? מה? עד הסוף, תרושו. אני אסביר לך. סופים. אני אסביר לך. סופים סופניים, אני אסביר לך. עד הסוף, תרושו, עד שהלב שלך, השכל שלך, יחשבו שכל מה שאת עושה זה אמיתי. זהו, זה הסוף. שהלב שלך... זה הסוף. זה הסוף. כן, אתה תחיל לסוף שלך. את צריכה להיות... אמיתית סובייקטיבית, תצמדי לאמת הסובייקטיבית שלך, זה הכל. אז זהו, השאלה אם האמת הזאת... תגיעי למצב, תגיעי למצב שאת עם היד על הלב ועם היד השנייה על הראש, אומרת, הלב והראש מבינים שאני לא יכולה להתקדם יותר. זהו, סגרנו את החיפוש. זהו. כל עוד יש... כל עוד, הלב שלך אומר, אולי אני יכולה עוד, הראש שלי רגע, אולי הפוך. אז לא עוד הלכת עד הסוף. לך יעד למקום שהלב שלך יהיה רגוע. עכשיו, מה זה אומר? זה הבנת? כן. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, היה אחד, אמרתי לו, תגיד את האמת. הוא התחיל לשאול, מה זה להגיד את האמת? מה זה להגיד את האמת? אז אני הסברתי לו, יש דבר שנקרא שיחות חולין. הפשע... נמצא בשיחות חולין. למה בשיחות חולין? כי שיחות חולין זה כאילו השיחות הלא רציניות. והמחיר רציניות. בסדר, אבל אתה פחות בודק מה אתה מדבר. נכון, בשיחות חולין אני מדבר סתם ומפוגש אדם חדש. שדיברתי איתה. רק רציתי לדעת מי. אז כשדיברתי איתה, לא מעניין מה דיברתי. דיברתי, שם שזה מה שהיא דיברה. למה בשיחות חולין אבל ככה... אתה לא מביא את עצמך לעשות. אני מעניין אותי מתי יום אחד הוא יגיד משהו שהוא מתכוון אליו. גם עכשיו שאתה נותן לי תשובות, לא באמת רציתי, רק... דיברתי, תקשיב. כשאתה דיברת איתה, אתה באמת לא אכפת לך, אבל באמת לא היה אכפת לך מה אתה מדבר? באמת? לא אכפת לך מה אתה מדבר? הנה אותו... כן, אני רוצה לזה. כן, עכשיו ישבתי פה לאיזו הרצאה של אין להגיש, ואיחדתי שיעורי בית מה עכשיו אני הולך להגיד. דיברתי, כמו שגם אני אחד לדבר, אני לא חושב בדיוק מה אני אדבר. יש לי שאלה. זה יוצא לבד. אז זה העניין אם הוא מכבד את עצמו. בוא נקשר את זה לכבוד. כן, ברור, אנחנו מכבדים, ברור מה הקשר. עכשיו, הוא לא מכבד את זה. עכשיו, אם אני אבאת משפט לדוגמה, אני אבאת משפט. הנה. אישקולים? למה אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום? אני רוצה לחדש לך שאתה אבאת משפט. תמיד, 24 שעות ביומה. עכשיו, הקטע הוא שאתה בבית משפט שאתה גם תמיד זכאי. ואתה גם זכאי להגיד מה שאתה רוצה בבית המשפט. אבל הקטע הוא שאתה לא מבין שאתה תמיד זכאי ושאתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. עכשיו, אתה רוצה, מה שאני מסביר לך, אתה מבחינתך צריך לדמיין שאחר על הצוואר, אם אתה מוציא מחשבה, אם אתה חושב מחשבה לא נכונה, אחרי זה מופלת. אתה מבין? עכשיו, אם אתה לא מפחד מהחרב, דמיין משהו שאתה מפחד. אני יכול כאילו להתחכם איתך, זה כאילו שאתה אומר לי, אתה בא לזה הדפיה, כולה שם באיזשהו עבר, ואתה תגיד עכשיו בוא נתחיל לספר בדיחות, אני יכול לעשות הכל. אני התחלתי... למה התוצאה תהיה? אני התחלתי את המשפט, ואמרתי לו תקשיב, אתה לומד משפט ואתה תמיד זכאי. או כשאתה תמיד זכאי, אתה גם תמיד יכול, אתה גם זכאי להגיד מה שאתה רוצה. קודם כל אמרתי לו, הכל בסדר. אבל הוא ממשיך להתלונן. אבל לא בסדר לי, אבל לא בסדר לי. אני אמרתי. אני לא קיים,
אני כן קיים, אבל מה אני רוצה? למה אני רוצה? כמה אני שואל שאלות? יש שני רבדים, רובד אחד שאתה רוצה למצוא, ורובד שני, שאתה אומר, עזוב, אין לי כוח, אין שאלה, אין תשובה, מה את ציפורים? נוחות, נוחות. לא, אני חייב להשתמש בשביל. לא קיים, זה כל מקרה שאלה. עכשיו, אני מסביר משהו. הוא לא יכול להיות רציני. למה הוא לא יכול להיות רציני? ואף אחד לא יכול להיות רציני, למה? כי מצד האמת בשביל מה להיות רציני? הכל טוב איך שהוא, איך אני יכול ברצינות לחשוב שאני צריך לשנות אם הוא כל מושלם עכשיו? אבל הקטע הוא שהוא לא מסוגל לחשוב על זה ברצינות. הוא לא, הוא צריך ברצינות להיות לא רציני. מה זאת אומרת? תסביר את זה. הוא לא רציני. נכון. וטוב שכך. הבעיה היא שאת זה עצמו הוא עושה בצורה לא רצינית. זאת אומרת, הוא משוחרר. לא אכפת לו, יש תשובה, אין תשובה, יש שאלה, מה שאתה רוצה, תגיד, בסדר, לא אכפת לי, יש זה רגוע, נוחות. אוקיי. עכשיו, וזה טוב, זה ככה זה אמור להיות. אבל הפשע שלו, שזה ברמה מסוימת, עוד פעם הוא מתחכם לי. לא, תראה, אני מבין שאין שאלה, אבל ברמה מסוימת. עכשיו יש לו את הפינג פונג הזה, מצד אחד, אני מבין שאין שום שאלה בך, מה זה משנה לי? מצד שני, אבל זה רק ברמה מסוימת, זאת אומרת, הוא לא מכבד את עצמו. כאילו הוא אומר אמירות, אבל הוא לא מתייחס לעצמו ברצינות. הוא אומר, אין שאלה, אין תשובה, והוא בלב שלא יודע, אתה יודע, אבל יש שאלה. הוא כאילו אומר, תראה, זה לא מפריע לי, אבל הוא אומר... הוא אומר, תראה, זה לא מפריע לי, אבל בלב שלא... לא, אבל אתה יכול לומר את היופי של זה. כשאדם אומר, יש שאלה, ואז ישר כבר אני הולך לסוף, אני אומר, אבל אין תשובה סופית. אז בשביל מה אני צריך את השאלה? זה כמו שמישהו אומר, בכל מקרה... אבל יש שאלה. זה כמו שהיה פעם מסקנה. מסקנה? יש שאלה, זה סוף. אה? מסקנה, יש שאלה, זה סוף. בסדר. נו. התעייפתי באמצע, אני לא צריך. אז תגיד, התעייפתי. לא, לא צריך. אם אתה רעב, אתה רוצה למצוא אוכל, אתה אומר, לא צריך, אין אוכל, לא צריך. אם אוקיי, אני אהיה בניבר שיער, אני זרקתי למסוק, בדיוק שם, אני שימו לי אוכל ולא יהיה אוכל, אני יודע שיש לי 100 קילומטר. 100,000 קילומטר לשם המדבר, 100,000 קילומטר לשם המדבר, אין נפש חיה, נכון? כן. מה אתה רוצה, אני אעשה, אני רואה את הרגל? אתה לא תלך, לא תצעד. תצעד עד שאתה מות! תפק, זה מה שאתה צריך לעשות פה. נו? ליצור עד שאתה מות. אתה לא, עזוב, בכל מקרה אין תשובה, למה ליצור? אבל בוא נגיד שאין בעיה. מה זה בוא נגיד שאין בעיה? נגיד שאתה עכשיו צובטים אותך. אתה מבין, אתה אומר, בכל מקרה איזה פתרון, שיצבטו אותי? לא, אתה מנסה למצוא פתרון. תקשיב, זה סתם אנחנו עוברים, אני מסביר עוד פעם, אני רוצה להסביר עוד פעם, תקשיב, תקשיב. תקשיב, מבחינתי, אל תכבד את עצמך. אם אתה מכבד את עצמך... לא, למה את המילה לכבד? זה נשמע לי פלצני. איזה מילה אתה רוצה שאני אגיד? לא, למה? לכבד זה המילה. זה אני דווקא מתעקשת. זה נשמע לך פלצני? היא מתעקשת. לכבד את עצמך. הנה, הוא אומר, מה, אני אכבד את עצמי, אני אכבד את עצמי, מי אני בכלל? בוא נשים, לא, בוא נשים את מדליה, לכבד את עצמך, יופי, אני רב עדוף עם שלוש שלך. נשים על עצמך מדליה, זה נקרא שאתה לא מכבד את עצמך. לכבד את עצמך. תגיד לי, החתול מכבד את עצמו? מה זה השאלה, מה זה לכבד את עצמך? יפה, יפה. נגיד שעכשיו הוא אומר, האם החתום מכבד את עצמי? אם אני רוצה לכבד את עצמי, זה בגלל שאני רוצה שהוא יחשוב שאני בסדר. תקשיב, אתה לא מכבד את עצמך, במה? אני אסביר דוגמה, הנה עכשיו, מה אמרת? אמרת, החתום מכבד את עצמו? אבל אתה לא מכבד את עצמך, אבל אתה לא מכבד את עצמך, בכך שאתה אומר משפטים שאתה לא בטוח בהם. אולי החתום כן מכבד שיכול להיות טוב. אם לפי השקפתך, אני צריך לכבד את עצמי, צריך לשתוק. ולא לדבר, למה, כי כל מה שאני לא אגיד, אתה תגיד, אתה פתוח. נכון. וכל מה שאני אגיד כן, אתה תגיד לא. נכון, מה המסקנה? מה המסקנה? המסקנה? להגיד את האמת. לא, שאני אדבר מה שאני רוצה, ואני יודע שאתה אומר הפוך, מה זה משנה, או שתגיד ככה או ככה. תראו, בוא נדבר. זה יותר מזה משהו, אני רוצה גם אבין, אני גם כן. תראו, הוא דוגמה לכל אחד אחר, זה מה שטוב. נסביר. מצד אחד שהוא שואל שאלה, הוא בא אליי בתלונות. למה אתה לא עונה לי, ולמה אתה הולך לסחור סחור, ותכבד אותי, ותכנס אליי ברצינות, ולמה אתה מעביר נושא,
אתה כל הזמן עבר לי נושא, למה זה, כאילו הוא מבקש להתייחס עליו ברצינות. ואז אני מתחיל להתייחס עליו ברצינות. הוא אומר, עזוב, אין שאלה, אין תשובה, אני אפילו לא יודע למה אני שואל אותך. אז אני אומר, אז רגע, שאני מתייחס לך. כן. כאה, דיברת, אז אני שאלתי אותך, תקשיב. אני לא פעם מתחשב. שנייה, שאני אמרתי לך, תקשיב לי, שאני אומר, אני אומר, זה הגוף שלי. רגע, שכואב לי, זה אני, שאני מרגיש, זה אני, שאני חושב, זה אני, שאני העד של עצמי, זה אני, שאני הגרה שלי, זה אני. אמרת לי, אתה מתחכם, אבל בסוף עשינו עיקוף כזה גדול, ודיברנו על משהו אחר, שזה בסופו של דבר אמר את מה שאני כאילו התכוונתי ושאלתי. ברור. נו, אז אתה אמרנו בצורה ישירה, כן, בוא תבנה את זה, בתוך הבניין שלי. אנחנו יש לנו תיעוד בווידאו, שאתה אחד ישבת פה, ואמרת לי, אז למה אתה לא אומר לי ככה וככה? כשאמרתי לך את זה 100 פעם לפני כן, אפילו אתה טועה לי שאמרתי לך את זה קודם. יום אחד ישבת פה. אז מה, תקשיב, שנייה. לא, כי אתה אומר, למה לא אמרת לי את זה קודם? שבאתי אחד שבגיל 5, ושואל אותי, מה זה שמש? אני לא מתחיל להסביר לו, תשמע כל מיני תיאוריות. שמש, לפי השפה שלו, הוא יבין את מה שהוא יבין. אבל שהוא יבין, אז עוד שנה הוא יבין משהו אחר, אתה נותן לו. אבל מה ההבדל? כשהחיים שלך ששאל מה זה שמש, אתה נותן לו תשובה, הוא לא ממשיך לשאול שאלות. אתה, אני נותן לך תשובה. אם הוא שואל עוד שלוש שאלות, אתה מעייף אותו ומפסיק. אתה אצלך, אני נותן לך תשובה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, מעייף. אני לא קופץ משאלה לשאלה, למרות שזה נראה שאני קופץ משאלה לשאלה. אבל אני בעצם, בתוך הדיבור איתך, אני כאילו מבין על ידי תנועה, על ידי דיבור. ואז אני שואל עוד שאלה כדי לבאר איזה משהו. תקשיב. יכול להיות, אולי אני אבין משהו שהוא לא הכי נכון, אבל משם אני אתקדם לדעת למה שעבר. אולי אם תבין משהו לא נכון, תדרדר עוד יותר גרוע. אני רוצה להסביר, מה ניסיתי להסביר לו בהתחלה? אמרתי לו, השאלות שלך נכונות, אבל אתה לא שואל אותם מהמקום הנכון. הוא לא מכבד את עצמו. מה זאת אומרת? וזה בסדר שהוא לא מכבד את עצמו, כי אם הוא מכבד את עצמו הוא לא יסבול יותר. אם הוא לא יסבול יותר, הוא יהיה בבעיה. לכן זה טוב שהוא לא מכבד את עצמו. אבל הוא מספר שזה בעיה שהוא סובל, אז אני מסביר לו. הוא משחק משחק כפול. הוא מצד אחד משחק את הדאווין, אין לי שום שאלה, אין לי שום תשובה, אני כבר יודע מראש את התשובה שלך, אני כבר יודע מראש מה תענה לי. אני לא מניח. מה שאני אומר זה מוחלט. שגם אם אני טועה, ואני לא טועה. סגור, סופי. וגם אם אני אומר הפוך, זה לא אמרתי הפוך. זה רק אתה שמעת שאמרתי הפוך. אני תמיד אומר את אותו דבר, לא חוזר לי מעולם. בוא נתקדם. עכשיו הוא מניח שאני מדבר עליו. הוא לא קולט שאני מדבר עליו. סתם, כי הוא מניח שאני מדבר על מישהו חושב שהוא. הוא לא מבין שאני מדבר על מישהו באמת. זה כי אתה מתחיל להתווכח, אני תגיד שאתה מניח. כי הוא אומר, אני לא כזה. לא, אני כזה, אני מדבר על מישהו. יש מה לימוד דמגוג. בוא נחפור, בוא נהפוך, בוא נתבלבל, בוא נגיד מפה, נגיד מפה, נגיד מפה, נגיד מפה, אתה תגיד מפה. אני מסביר לך עוד פעם. אבל זה יפה, לומדים מזה. אני מסביר לך. זה דמגוג. אני... לא.